באולם הזה יושבת אישה שהייתה בניירות ערים, חיה זמן מסוים מחוץ לגטו, מורה לילדים קתולים, במקום מבטחים. והיא ושכמותה נשאלו אם הם מוכנים לחזור לגטו, והיא חזרה. היא על גופה העבירה חומרי נפץ, דינמיט, והיא יצאה מישר הגטו פעם ופעמיים, והלכה מרחק של 30 קילומטר כדי לפוצץ רכבת צבאית גרמנית, והיא פוצצה אותה. אספתי את כל האינפורמציה, חזרתי ומסרתי. ואחר כך יצאתי בראש הקבוצה הזאת, בראש הכזה, היו 6 איש. המשימה הייתה למצוא מקום הנכון והנוח ביותר לפוצץ רכבת. רכבת גרמנית ראשונה בכל מדינת ליטא, לא ליטאים ולא רוסים ולא פולנים, אלא מידי אישה יהודייה, שלאחר שעשתה זאת לא היה לה בסיס לאן לחזור כלכל לוחם. היא צריכה הייתה אחרי 3 ימים ולילות של סיור וביצוע לחזור עם רגליים פצועות לגטו. כל הפרטיזנים בחטיבה שלנו היו יהודים, מפקדים היו יהודים, וחיילים היו יהודים. היה לנו קשר עם מוסקבה, והם מאוד לחצו שנלך להיות פרטיזנים. כי פרטיזנים זה כאילו כמו חיילים של צבא האדום. רוב הבחורות מילאו תפקידים צדדיים, למשל לעבוד במטבח, לכבס בגדים, כל מיני דברים כאלה. והמפקד הראשי בא ואמר בפרטיזנים, בצבא לא חשוב. מי שמכבס בגדים ומי שהוא לוחם אותו דבר, אבל זה לא אותו דבר. הייתי לוחמת. אני אישית, מכיוון שהייתי מפקדת סיירת, אז הייתי כל יום בפעולה. הייתה בחורה אחת שלנו, והחבר'ה צחקו, הבחורות של אבא, אז הם גם לא כל כך אהבו אותנו, כי אנחנו היינו מתערבות הרבה ושומרות על מילוי פקודות בדיוק, כי בשבילנו הייתה הזדהות מלאה. הם אפילו היו צוחקים עליי, אמרו שאני לא בן אדם, כי אני לא צריכה לישון. אני צריכה לאכול, אז אני לא מבינה איך בן אדם רגיל חי. יכול להיות שהם צדקו. עכשיו אני חושבת שהם צדקו. בסופו של דבר, עם הפרטיזנים הליטאים שבאו מקובנה, הגענו ל6 מיליון איש. ואז קיבלנו הוראה לא לקבל אף יהודי יותר ליער. כשאני יצאתי, הבאתי את הקבוצה של 60 איש, באו בשליחות פרטיזנים ואמרו שיש פקודה לא להכניס אף יהודי יותר ליער. ואז אני החלטתי שמותר להפר את הפקודה מאשר לשלוח את היהודים לעם. בתוך היער לא חשבנו על מה קרה. היינו בתוך הלחימה וידענו שצריך לעשות הכל בשביל לקרב את הניצחון ככל שיכולנו ולנקום בגרמנים. ואז שנודע שמגיע שחרור, כל אחד עשה חישוב למה חוזרים, את מי נמצא. כי אנחנו ראינו את עצמנו כיהודים אחרונים שנשארו מהעיר. ולא הייתה שום שמחה, אני לא זוכרת שמחה. אני עשיתי חקרתית, אני יודעת, מין החלטה, איזה
שהסיפור נגמר ועכשיו ממשיכים. התחלתי לעבוד בחינוך מיוחד. בהתחלה בלי השכלה, לתת רק עזרה לימודית, ואחר כך למדתי באורנים שנה חינוך מיוחד. ואחרי שלמדתי חינוך מיוחד, החלטתי להמשיך בהשכלה, ולמדתי בבר אילן פסיכולוגיה. בלימודיי בבר אילן נפגשתי עם מורה שהוא היה גאון, ואדם מאוד מאוד מיוחד, ואני המשכתי לעבוד עם דוקטור שטרן, והמשכתי לעבוד איתו הרבה שנים, הרבה למדתי ממנו, והייתה לו תיאוריה שכל אחד צריך לעבוד לפי מה שהוא יודע ומה שקרוב לליבו. ואפשר לטפל בכל, במתמטיקה ובתלמוד ובצבע ובשיחה. כל דרך אפשרית, אבל אדם צריך לדעת ולהבין מה הוא עושה, ולמצוא דרך. אז אני תרגמתי את התיאוריה שלו לטיפול בצבע. מכיוון שצבע זה ביטוי סמלי של אפקט, אז נראה שלהגיע למטופל בדרך הצבע, אפילו לא ציור, אבל שימוש בצבע, משחרר את האפקט. ובעצם כל אדם שזקוק לטיפול, יש לו הפרעה אפקטיבית כלשהי, או שזה אפקט מורכב, או הוא לא שליטה. שעכשיו זה מקובל, ויש לי תלמידות, ותלמידות שלי יש תלמידות. ואני מאוד גאה שהצלחתי גם לעבוד בעבודה שכנראה קרובה לליבי, וגם לפתח דרך שהיא משמעותית. בגבולות הגיל שלי, כמו שאמרת, אני לא יכולה הרבה לרצות, אבל קודם, בשבילי אישית, שאת, שאני אוכל להמשיך במה שאני עושה, להיות פעילה, מחשבתית ומעורה בתוך החיים. זה הרבה מאוד.